אתם מאזינים לחידודון עם עמי מימון. קול ברמה, בשביל הנשמה. שבנו לכם, מאזינים יקרים, היום אנחנו במדור שליפות עם אחד האומנים הנוסטלגיים והענייניים, האיש עושה הרבה שמח לעם ישראל, הנה זה בא. שליפות עם אומנים ואנשי מוזיקה. מה קורה, אמיר אליהו? וואו. אמיר? יופי, כן. How are you? Fine, thank you, how are you, mister? יאללה, אחלה, אמיר אליהו. עם השירים הכי יפים עליהם גדלנו, עליהם כל ערוצי הקודש גדלו, רמפה, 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 כל חולת רמפה, הדגת עדינו, בית נשבטה. מה נשמע, אמיר? ברוך השם, עסוקים בימים האלו, אתה יודע, מכל הכיוונים, דלאל. יאללה, מתחילים את השליפות, קדימה, יוצאים לדרך, אנחנו שואלים שאלות, אתה עונה תשובות קצרות ומתקדמים. שליפות, עם אומנים ואנשי מוזיקה. מי אתה, אמיר אליהו? ספר קצת על עצמך, על אלה שלא מכירים. אמיר אליהו זמר של ופייטן של הרבה הרבה שנים, וברוך השם, שרים מסתמכים טעם. יפה, איזה זמר אחר הכי אהוב עליך, ומה השיר שנמשכת אליו, אותו זמר שר, זמר אחר? אני מאוד מאוד את יניב. יניב אל משיח. כן. מה אתה הכי אוהב לאכול? אני צלעות. שאלתי לאכול לי את הראש. טוב. לאיזה מוזיקה אתה הכי נמשך? שמחה או שקטה? להכל. יותר, שמחה או שקטה? מה אתה? לא שומע. מה יותר, שמחה או שקטה? שקטה. שקטה. איזה שיר הכי אהוב עליך שאתה הוצאת? שאני הוצאתי, שערי רצון. איזה שיר היית רוצה לבצע שלא ביצעת? די לצרות. אה, ביצעתי זה האמת, מה זה? לא, משהו שלא הוצאת. שיר שלי ציקלה. איך, אתה יודע? זה שיר אודי, כן. טוב. שאלה הבאה, רבותיי. עם איזה זמר היית רוצה לעשות דואט? אני עושה דואט, אבל אני לא יודע אם אסור להיגלות. עם איזה? דבר, לא? בעזרת השם, עם יניב. עושה דואט עם יניב ומשיח, יפה. מה אתה הכי אוהב לעשות? לשיר. מה אתה עושה בזמנך הפנוי? שר. אתה אוהב הכי הרבה לשיר וגם מזמחה הפנוי אתה שר? לא מסתת גם. טוב. כמה אלבומים הוצאת עד היום, אמיר אליהו הגדול? 8 אלבומים. בן פורת יוסף. עכשיו, השאלה הבאה היא מורה, מה המהות שלך, מה הסגנון שלך, איזה סוג בן אדם אתה, וכדומה, הנה השאלה היא כזו. איזה צבע אתה הכי אוהב? ירוק. ירוק. אתה יודע מה זה אומר עליך, כן? לא. שאתה אוהב כסף. דולרים, כן. לבריאות, לבריאות, שפע. טוב, מה הכלי הנגינה האהוב עליך? עוד. באיזה אירוע הופעת עם ההרכב הכי גדול, כמה נגנים הוא מנה? הופעתי באירוע, אירוע סטנדרטי האמת, 12 נגנים. מתי אתה מוציא את השיר הבא שלך? מיד אחרי העומר. יפה. שיר יפה, חזק מאוד, קטלני. על מה השיר? הוא נקרא בבקשה. בבקשה? כן, זה מילים ולחן אמיר אליהו עם עדי ליאון. כן. שיר פצצה ברמה מאוד גבוהה. יפה. בבקשה, ככה נקרא השיר? בבקשה, כן. יפה. מה היית עושה, מה היית רוצה לעשות אם לא היית זמר? ללמוד. חזק. טוב, מה אתה עושה בימים של העומר כשאין מוזיקה, אין אירועים? האמת, יש גם מוזיקה, יש גם אירועים, גם עושים שמחות. אבל מתכוננים, אתה יודע, גם אולפנים קצת. וגם בית, נשארים הרבה בבית, מה שאני מחסיר בכל השנה. יפה. אמיר אליהו, משפט לסיום. מסר לעם ישראל, אמיר. תודה לבורא עולם. על כל דבר לומר תודה. אמיר אליהו הגדול, תודה רבה לך. תודה רבה על לך. על מדור שמה. השליפות שלנו, אמיר אליהו, הזמר הענק. אוהבים אותך. תודה רבה, עמי. פול הצנוחס, תודה רבה. אגב, רץ סרטון ברשת לכל אלה שלא יודעים, שבעקבות הופעה של אמיר אליהו, שהוא לא רצה לעלות לבמה, אז היה שם ככה בלגן, אנשים צעקו שם, אמיר, אמיר. אמיר אליהו הגדול. חידודון עם עמי מימון. תכף נשוב.